מה עושים עם החשבוניות הללו? בדרך כלל כל מה שאתה עושה, אתה מכניס להנהלת החשבונות למי אתה חייב כסף, כמה כסף אתה חייב ותאריך. פחות או יותר זה כל מה שיש. אבל אם על החשבונית יש את רשימת כל הדברים שסיפקו לך, לא מעניין כל כך, אוקיי? זאת אומרת, מרבית האינפורמציה שיושבת על החשבונית לא נכנסת לשום מקום. לתוך הנהלת החשבונות נכנס מעט מאוד. יש לך חוזה עם ספקים. איפה החוזה הזה יושב? באיזשהו פייל פיזי. פיזי מבחינתי זה גם קובץ PDF, זה לא משנה, אוקיי? זה בלתי נגיש כזה, זה יושב באיזשהו מקום. לכל חברה יש back office. בחלק מהמקרים זה לא רלוונטי, בחלק מהמקרים זה מאוד רלוונטי. במקרה הזה מדובר על, בעצם יש חברות, נקרא לזה גדולות, שיש להם הרבה מאוד משרדים או חנויות או מקומות ברחבי העולם שהם סוחרים. זרה, אוקיי? כמה חנויות זרה יש? אתה בכל מקום צריך לזכור את החנות הזו. אז אם אתה בפריז, אתה סוחר את החנות בצרפתית, ואם אתה בספרד, אתה סוחר אותו בספרדית, ואם אתה במילאנו, אתה סוחר אותו באיטלקית, אם אתה בארצות הברית, אתה סוחר אותו בסקוואר פיט, ואם אתה בסין, אני לא יודע במה אתה סוחר אותו, אוקיי? כל מקום יש את הנועלים המקומיים ואת השפה המקומית ואת החוקים המקומיים. אבל בסוף אתה חברה רב-לאומית, אתה רוצה לנהל את כל הריל אסטייט שלך. אתה רוצה ליצור איזושהי אחידות בנתונים, להכניס אותם לתוך מסד נתונים, כך שתוכל להתחיל לשאול שאלות, כמו איזה חנויות אני צריך לחדש את החוזה או לעבור מקום בשנה הקרובה. האם יש לי חנות שהגודל שלה לא תואם את המחירות שלה? ואז אולי כדאי שאני אקטין או אגדיל את החנות, נכון? האם יש מקומות שבכלל לא שווה לי להיות? כל מיני שאלות כאלה, קשה לענות עליהן. למה? כי אין מקום מרכזי, אנחנו כל כך רגילים שיש מסד נתונים, אתה מכניס שאלה, פופ, אתה מקבל תשובה. אין. ואז באו והם אמרו, בואו אנחנו נבנה תוכנה, משתמשים ב-AI, עכשיו תזכרו, ל-AI היום, ל-ChatGPT, יש בעצם שני צדדים. כולנו מסתכלים רק על הצד, מה שנקרא ג'נרטיב. אתה שואל שאלה, אתה מקבל תשובה. זה הג'נרטיב, הוא עונה לך תשובה. ואנחנו מתעלמים מהחלק המאוד קריטי, שהוא מבין אותי. וזה מאוד חשוב. תחשבו לרגע שאני נכנס הביתה ואומר לטלוויזיה, שמע, אני רוצה לראות סרט עם השחקנים שהיו אתמול בסרט שראיתי, אני לא זוכר איך קראו לסרט, אבל השחקנים היו נהדרים, אתה מוכן להביא לי עוד סרט שלהם? כמה מכם עשו את זה עם השלט האחרון, בזמן האחרון? אני לא חושב שמישהו מכם עשה את השאילתה הזו. בן אדם מבזבז 110 שעות בשנה לחפש מה לראות. תודה. אז אני אחסוך להם כמה? 108? נכון. תחשבו על זה, כשהמכשיר מבין אותך ואתה יכול להתבטא בצורה כזו, וגם יש לו את הרקע של מה שעשית אתמול ושלשום, גוגל מתקרב לזה דרך אגב, אוקיי, וגם כל האחרים. אבל אתה לוקח את זה ומוריד את זה לרמת הטלוויזיה, היא נראית אחרת לגמרי. אתה מדבר איתה, היא עונה לך, היא מבינה. פה הנקודה המרכזית. עכשיו, מה זה חשוב כל כך דווקא במקרה הזה? כי בכל חוזה שמגיע לחברה, יש כל מיני נתונים מספריים שהיית רוצה להוציא אותם משם. לדוגמה, כמה מטר מרובע יש? לדוגמה, כמה אתה משלם למטר מרובע? לדוגמה, האם אתה משלם מיסים וכמה מיסים אתה משלם? כמה אנשים נמצאים שם? כל מיני שאלות שאתה רוצה להוציא אותם מתוך החוזה ולשים אותם במסד נתונים. כך שאתה יכול להתחיל להריץ שאילתות. זה מה שפחות או יותר הם עושים, אני לא מכיר את כל הפרטים, אבל בגדול זה מה שהם עושים, הם לוקחים את החלק המבין בתוך ChatGPT ומשתמשים בו על מנת לקחת אינפורמציה לא מסודרת, לפעמים בשפות שונות, ולהפוך את זה לאינפורמציה מסודרת. עכשיו, למה אני כל כך מתלהב? כי זה הפך אותי לאדם עשיר. אז אני אסביר לכם למה. זוכרים את קרצקן? אז קרצקן, החברה מצליחה, גדלה מהר, נהייתה רווחית, כל הדברים הטובים, ואז כולם שאלו אותי, תגיד לי, מה אתה הולך לעשות באינטרנט? אמרתי, למכור קרצקן. מה עושים באינטרנט? אמרו לי, לא, זה לא תשובה רצינית. משהו אמיתי כזה. ואז אמרתי, טוב, מי ששולט באינטרנט זה גוגל, מנועי חיפוש,
ועלה לי בראש שיש מנועי חיפוש, שיש דברים שגוגל, למרות שהוא יודע אותם, הוא לא יכול לענות עליהם. לדוגמה, תן לי את רשימת כל חברות התוכנה בתל אביב. אם יש איזשהו עמוד ומישהו עשה את זה, אפשר למצוא את זה, אבל אם לא, אם אני שואל את זה על רעננה, אין סיכוי שתמצא את זה. אבל כל חברות התוכנה ברעננה יש להם ובסייט. אם היה לי טכנולוגיה שסורקת את כל הוובסייט, מזהה אם זה חברה או לא, מזהה מה היא עושה, מזהה איפה היא יושבת, אני יכול לבנות מסד נתונים כזה. ואז אני יכול לענות על השאלות האלה. וזה בדיוק מה שעשינו בזום אינפו. לקחנו מידע לא מסודר, הבנו אותו עד כמה שהיה אפשר בשנת 2000, אוקיי? זה 25 שנה אחורה, ובנינו מסדי נתונים כאלה, ומסתבר, בדקנו את זה מראש, שיש ביקוש עצום למידע הזה, וככה עבדכם הנאמן עשה את כספו. זאת אומרת, היכולת לאסוף נתונים מהרבה מקורות ולארגן אותם בצורה מסודרת, הופכת אותם למשהו בעל ערך רב. אז זה חלק ממה שהם עושים. יש להם multi-language capabilities, natural language queries and reporting, והם משתמשים במשפט המפתח פה ב-enables, לפתור בעיה אחרת לגמרי. תסתכלו מה קורה פה שוב, אוקיי? משתמשים בזה לא כי הם עכשיו בתחום של הבינה המלאכותית, לא. משתמשים בזה כאילו זה היה מברג, בסדר? מבחינתם זה מברג, זה לא יותר חשוב מזה. פה החוכמה היא למצוא את האפליקציות הללו, בין אם זה find me בשדה התעופה, לבין אם זה פה, זה בעצם מה שמאפשר לכם לבנות חברות מצליחות במחירים נמוכים. פה ניקח עוד דוגמה. יש את הרדיו והטלוויזיה. ואז בזמנו כשאני הלכתי לבנות את זום אינפו, היה לי יועץ שהיה אחד מחברי הבורד, והוא שאל אותי שאלה סופר מעניינת, זו שאלת המשך לשאלה הזו, הוא שאל אותי, תגיד לי, מה יותר חשוב? מידע אסטרטגי או מידע טקטי? אמרתי לו, כנראה אסטרטגי, נכון? זו מילה גדולה, אסטרטגיה, זה דבר חשוב. אז הוא אמר לי, בוא אני אגיד לך, מה זה מידע אסטרטגי? מידע אסטרטגי זה למשל, האם טראמפ יצליח וישתלט על גרינלנד? זה מידע אסטרטגי, חשוב מאוד. מה אתה עושה איתו? כלום. אבל איך הוא יוציא את זה לפועל? יש כמה לעשות. כן, אולי. אבל אם שואלים אותך, תגיד לי, איך קוראים ל-VP מרקטינג של חברת ריל? יש לי מה לעשות עם זה, זה טקטי לגמרי, אני יכול להרים טלפון מיד ולדבר איתו. Okay? אז הוא אומר לי, מידע אסטרטגי הוא נחמד, הוא טוב לעיתונים, הוא טוב למאמרים, אף אחד לא משלם לך כסף. מידע טקטי הוא actionable. תתמקד? אתה יכול להשתמש במידע הזה עכשיו לקנות שטח בגרינלנד, שיש מצב ששם יעברו אוניות וזה... אף אחד לא מוכר לך את השטח בגרינלנד, זה הבעיה. לא, אני דוגמה אחרת, לא מתווכח, אוקיי? אבל אני עשיתי את הכסף עם מידע טקטי, לא התעסקתי עם גרינלנד. שאלה דומה זה מה יותר חשוב? האם מה שחשוב זה הטכנולוגיה, המוצרים הפיזיים, הדברים שאתה מחזיק ביד, או התוכן שזורם בהם? ופה קורה דבר מאוד מעניין. כמעט תמיד התעשייה מתחילה ב-enablers ועוברת לדברים אחרים. אני אתן לכם דוגמה, אוקיי? מחיר הטלוויזיות הולך ויורד, נכון? תסתכלו על הטלוויזיה הזאת, תאמינו לי, לא משכנתי את הבית בשביל להחזיק את הטלוויזיה הזו. הייתי בהלם כמה זולה נהיית היום, אוקיי? זאת אומרת, המחירים של המוצרים הולכים ויורדים כל הזמן. למה? כי אנחנו מייצרים אותם בכמויות, עלות הייצור יורדת וזה נהיה יותר זול. רדיו היום, אי אפשר לקנות רדיו כמעט, זאת אומרת, זה פיצ'ר בכל מיני דברים, זה כבר לא מוצר בכלל, למרות שסוני בזמנו, כשהם פיתחו את הרדיו טרנזיסטור, זה היה מהפכה גדולה, היום אף אחד לא מתעניין. אבל מה קורה בתחום של הקונטנט? אז כשהיה רדיו, גם היו תחנות רדיו, אחרת אין לך למה להקשיב. תחנות הרדיו קיימות, עד היום, נכון? וכולם מקשיבים להם, או חלקם לפחות. Okay? זאת אומרת, הקונטנט נשאר. אותו דבר, movie studios, נכון? זה תוכן קיים, עובד. search engines של גוגל. המושגים משתנים, אבל התוכן נשאר. ספוטיפיי, נטפליקס, סושיאל מדיה, כל זה מדובר על תוכן. למה? כי תוכן חייב להיות כל הזמן עדכני. פה הנקודה המרכזית בכל הסיפור הזה.
בגדול, כמה מכם יושבים וכל יום קוראים את העיתון של שבוע שעבר? לא, אף אחד מאיתנו לא. אתה רוצה לקרוא את העיתון של היום. צריך לייצר לך תוכן כל הזמן. לכן תוכן שומר על ערכו, אם יש לך מכונת ייצור תוכן, וערכו הולך ועולה. כמעט כל הטכנולוגיות שאנחנו מדברים עליהן עכשיו, הן טכנולוגיות שמאוד קרובות לנושא התוכן. Okay? גם הדוגמה שהבאתי על ריל, היא דוגמה כזו. אבל גם שם יש שינוי. זאת אומרת, אתה מדבר נגיד על מוביז, אוקיי? היום זה מתחיל להיכחד על ידי חברות כמו נטפליקס. הרי אם נדבר על בלוקבאסטר, שפעם היה את כל העניין עם הווידאו וכל זאת אומרת, הדברים האלה הם משתנים. יש מעבר יותר ויותר לתקנים אחרים. אותו דבר כאילו גם מעבר ליותר ויותר פודקאסטים, ואנשים צורכים את זה בצורה מאוד ממוקדת, מאוד מדויקת, ופחות... אז גם תודה... בתוכן יש לך... לא, אז תודה רבה שאת עוזרת לי. את ממש עזרת לי הרגע. אז בואי נענה על השאלה הפשוטה, למה בלוקבאסטר נכשל ונטפליקס הצליחה? למה? מה, הם לא ידעו שיש סטרימינג? חשבו שזה ייתכן. לא. זה טכנולוגיה. נתתי לכם תשובה, היא כתובה פה על המסך. לבלוקבאסטר היו, אני לא יודע, 2,000, 3,000 חנויות. נכון. בכל חנות היו נגיד 5,000 כותרים. כל כותר עולה $20. תחשבו כמה כסף שכב להם בחנויות. כסף שעלה להם הרבה כסף ועכשיו יושב על המדף. ואז מגיע נטפליקס ואומר, עזוב, לא צריך את זה, תתחבר באינטרנט, תקבל את זה. לא היה להם ברירה, הם נכשלו, למה? כי הם היו חברת חומרה. היה להם חומרה ביד, היה להם טייפים אמיתיים כאלה. גם נטפליקס מייצר הרבה. היה להם מלאי, נכון? עכשיו, מלאי לא עולה לך בתחום של קונטנט, נכון? לא עולה לך. המחשב שלך מחזיק 2 תמונות או 50 תמונות או 5,000 תמונות, לא עולה יותר כסף. אבל כשיש לך את הדברים האלה, זה עולה כסף. לכן, המעבר הזה לתוכן, הוא בהחלט, את עוזרת לי מאוד בשאלה שלך, כן, בלוקבאסטר היו חברת חומרה, נטפליקס הם חברת תוכנה וחברת תוכן. זה ההבדל. אין מה לעשות. אותו דבר קורה עם קודק. מה, קודק לא ידעו שיש צילום דיגיטלי? בטח שהם ידעו, הם היו הראשונים שפיתחו את זה. אז הם אמרו, בסדר, לא נורא, לא נייצר פילמים, אבל תמונות, כולם ירצו תמונות. אז בואו נתמקד בתמונות, זאת הטכנולוגיה. ואז איזה, לא רוצה להגיד מילים לא יפות על הבחור הנחמד הזה, סטיב ג'ובס, הרג להם את כל התמונות. אין היום, אף אחד לא מדפיס תמונה. נכון? מי היה האחרון פה שהדפיס תמונה? אני רוצה לראות. אוקיי? האם מישהו יכול היה לצפות את זה? אני לא חושב, אבל זה הרג את התמונות. קיצור, כן, אנחנו עוברים היום לדברים שהם לא פיזיים. אין מה לעשות. זה המציאות. תנצלו אותה, אתם רוצים כולכם לבנות חברות, אני רק נותן לכם אבני דרך וכיווני מחשבה, זה כל מה שאני עושה פה. לא מתווכח איתכם. אוקיי. אז אנחנו צריכים לשאול כעת את השאלה שהיא גם, אני כבר מודיע לכם, היא גם תהיה בשיעורי הבית. אז אנחנו נדבר עליה בהרחבה כעת. אוקיי, הסברתי לכם כל הדברים היפים, אבל איך אתה מחליט מה אתה רוצה לעשות מכל הדברים שאמרתי? בסדר, יש לכם רעיון, אתם רוצים לבחון אותו. דרך אגב, מה שאני הולך להסביר לכם כרגע, ישאיר אתכם יותר מבולבלים מיודעים. אני מבטיח לכם, אחרי שאני אגמור, אתם תהיו עוד יותר מבולבלים. אבל זה לפחות ייתן לכם משהו לחשוב עליו ולהתחיל לגרד את הראש. לפני שאתם משקיעים מיליוני דולרים בלפתח אב טיפוס. טוב, שאלה הראשונה והחשובה ביותר לפי דעתי. עד כמה אתם מכירים את התעשייה שאתם הולכים לפתור את הבעיה שלה? זו אחת השאלות היותר חשובות. אם אתה מגיע כמוני, ויש לי פתרון נהדר לרופאי שיניים, וכל מה שאני מכיר מרופאי שיניים זה לשכב אצלם על הספה פעם בחודש, אני לא מבין כלום. Okay? זאת אומרת, אם אתה מגיע מהתעשייה, יש סיכוי טוב שאתה מבין את הבעיות שאתה מנסה לפתור לעומק, כולל את הבעיות שאף אחד לא מספר לך עליהן. שהם למה מישהו יקנה או לא יקנה. אז בואו נספר לכם סיפור אמיתי. יש לי חבר שהוא קרדיולוג, מאוד מאוד מצליח,
כבר יצא לפנסיה, ודיברתי איתו לפני כמה ימים. הוא אומר, תשמע, הייתי מעורב בחברה שפיתחה איזשהו מכשיר קטן שכשאתה עושה, שם סטנטים בהתקפי לב או בדברים כאלה, אתה מכניס, איך קוראים לזה? נו? נירוי? לא. קטטר, בדיוק, תודה רבה. ובפנים יש לך כל מיני דברים, אתה מחדיר חומר ניגוד, אתה מסתכל על זה באקס-ריי שאתה עושה, ורואה האם יש סתימה או אין סתימה. אז ההוראות אומרות ככה, אם יש 90% סתימה, אתה שם סטנט. יש פחות מ-50% סתימה, אסור לך לשים סטנט. אתה בין 50 ל-90, החלטה של הרופא. ירצה, ישים, יחשוב שזה לא חשוב, לא ישים. אבל זה פחות או יותר אומר שאתה לא מקבל החלטות. זאת אומרת, 50 ל-90 זה תחום מאוד מאוד גדול, התמונות שלך הן דו-ממדיות, הסתימה היא תלת-ממדית, קשה לדעת. ואז הם המציאו מכשיר קטן, אתה שם אותו בקצה של הקטטר, והוא באמת מודד זרימה. כך שאתה יכול לדעת בוודאות מה גודל הסתימה, האם הסתימה היא 20%, 50%, 80% וכן הלאה. פטנט נהדר, ניסו למכור אותו, לא הצליחו. למה הם לא הצליחו? כי מסתבר שלעשות קטטר וצילום, הרופא מקבל, אני יודע, כמה מאות דולרים על הפרוצדורה. עכשיו אנחנו מדברים על ארצות הברית. בארצות הברית רופאים זה מכונות כסף. אם הוא שם סטנט, זה עולה לכמה אלפי דולרים. אז יש לו אינסנטיב לשים סטנט. זה גם לא יהרוג את החולה, הוא לא מזיק לבריאות, אבל הוא ירוויח $5,000 במקום $500. אז זה לא, אתה יודע, אז זה 52, לא יודע, הוא צריך סטנט, הוא באמת צריך סטנט, אין ספק בזה, אוקיי? קיצור, הוא אומר, הם לא הצליחו למכור, המוצר עבד, היה להם FDA approval, הוא לא הצליח למכור. למה? כי הם לא הבינו את החשיבה הכלכלית של הלקוחות שלהם. לכן, נורא חשוב. היה להם FDA approval, כן. כאילו, הם בזבזו את כל השנים האלה? אני יכול להביא לך דוגמאות. את ה-FDA? נכון. זה תהליך של המון שנים. לי, אני יכול לשבת איתך ולספר לך סיפור אחרי סיפור. זה סיפור לפחות לא מזעזע מבחינת סבל החולים, יש סיפורים הרבה יותר גרועים. אשמח לספר לך אותם, אבל זה כרגע אנחנו, אין לנו עוד הרבה זמן, בסדר? להגיע מהתעשייה ולהבין את הדינמיקה של מה יהיה התנגדות, מי יקנה ולמה הוא יקנה ואיך להציג את המוצר, זה הדבר הכי חשוב, לכן אני מאוד מאוד ממליץ לכולכם, אם אתם חושבים, אני בא לי להיות יזם ולעשות משהו, קודם כל תתחילו הכי קרוב לבית. או ניסיון אישי שלכם, של אבא שלכם, של דוד שלכם, של מישהו שבאמת מכיר על מה מדברים ויכול לעזור לכם. סופר חשוב. בדרך אגב, אני לא עשיתי את הפטנט, לא התייעצתי עם האנשים הנכונים, לא היה לי ימי. טוב. שאלה פשוטה, אתה הולך B2B, B2C. B2B ו-B2C מתנהגים אחרת לחלוטין. כל הדינמיקה היא שונה לחלוטין. זו החלטה אסטרטגית סופר חשובה. שווה לחשוב עליה. יש אבל קרנות שמשלבות גם וגם ראיתי. יש. אני לא פותר בעיות. אני כרגע רק מעלה שאלות לחשיבה בהמשך הדרך, ויש מלא שאלות. אוקיי? הלאה. האם הבעיה שאתה הולך לפתור היא נפוצה? והאם יש שוק? אז אם נחזור לאותו פריט שמחפש את האופניים, אז כן, יש מלא שדות תעופה, המון. לא חסר שדות תעופה. סביר להניח שבכל שדות התעופה יש להם את אותה בעיה. ב-20 טלפונים אתה יכול לברר אם באמת יש להם בעיה והם יהיו מעוניינים או לא יהיו מעוניינים. אתה רוצה שוק כזה שאתה יודע שיש לו גודל מספיק בשביל להחזיק חברה. ולא איזשהו לקוח, יש לו רעיון, אני כבר ראיתי הרבה מקרים כאלה, שלמישהו יש איזה רעיון, אז הוא תופס איזה יזם ומספר לו שברגע שהוא יפתור את זה, העולם ייפטר, מסתבר, זה הבא של אותו בן אדם, אוקיי? אין לזה שום שוק חוץ מאותו בן אדם שהיה מעוניין בפתרון הזה. אז חשוב מאוד לבדוק שאתה לא הולך, מה שנקרא ב-dead end. בשביל לבדוק באמת שיש בעיה כזו, תמיד, בדרך כלל בעיות, אנשים יש להם פתרון בשבילם. הרבה פעמים הפתרון הוא פשוט משהו ידני, או להגיד, כן, אז יש לי קצת כאבים פה, אין לי כוח ללכת לרופא. כן, כואב לי, נו, אז מה, אוקיי? כן, אז אני לא יודע את התשובה לשאלה הזו. אז כן, אני מאחר בתשלום מיסים כי אין לי. בסדר, לא קרה כלום. זאת אומרת, הרבה מאוד מהבעיות הן לא בעיות שאנשים בכלל מוכנים להודות בהן כבעיה שמחייבת פתרון. זה אחד מהמעכבים הגדולים ביותר למחירות. תזכרו על רזיסטנס, שדיברתי עליו בתחילת ההרצאה.
הרזיסטנס הרבה פעמים נובע מזה שאתה מסביר לבן אדם שיש לו בעיה, אבל אין לו בעיה. אתה עכשיו נמצא בשנים הראשונות של המאה ה-20, אתה הולך לאחים רייט ואתה אומר להם, תגיד לי, איך אתה מסתדר בלי אייפון? הוא אומר, בלי מה? אוקיי, זאת אומרת, לא מה שאתה חושב שהוא בעיה, הוא באמת בעיה בעיני מי שאתה רוצה למכור לו. מרבית האנשים לא חושבים שיש להם בעיות. אז תמיד תזכרו את זה, שלמרות שאתה חושב שיש להם בעיה, תזכרו גם שהמילה יעילות היא חרב דו צדדית. הרבה פעמים היעילות היא שאני מאבד את מקום העבודה, או שכל מיני דברים קורים. לא פשוט. אז אתה צריך לוודא מה הלקוחות שלך עושים היום. האם הם מודעים לזה שזה בעיה? האם יש להם תקציב לפתור את הבעיה? האם מישהו בחברה בכלל מדבר על הבעיה הזו? או שאתה ממציא להם את הבעיה? נכון שהיא נכונה, אבל זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. Okay? האם אתה יכול לחשב את השווי של כמה שווה הפתרון ללקוח? שימו לב, אני מתמקד כמעט אך ורק בביזנס מודל. למה? כי עם כל הטכנולוגיה שהראיתי לכם קודם, כמעט הכל פתיר, אלא אם כן אתה מנסה לפצח איך אתה מייצר אנרגיה גרעינית במחיר של $100. כמעט הכל היום זה סביב תוכנה וטכנולוגיה, יש בלי סוף מזה. והנה הנקודה, can you easily develop a solution by leveraging enablers, אוקיי? אל תפתחו טכנולוגיה חדשה, יש מספיק טכנולוגיה. אבל אם אתה בא עם פתרון למשהו, תוודא שאתה בכל זאת במקום הנורמלי ולא מניח שכל מיני דברים שלא פתורים. אוקיי? אבל זה לא מסובך לברר, אתה שואל כמה מהנדסים וכדומה, אתה יכול מהר מאוד להבין אם מה שאתה רוצה לעשות הוא הגיוני או שאתה הגזמת, בסדר? זה לפי דעתי החלק היותר פשוט בסיפור. ואתה רוצה לוודא כמה יעלה לך לפתח בכל זאת. זאת אומרת, גם אם יש את כל הטכנולוגיות, אתה רוצה להבין מה המשמעות הכלכלית של זה. וזה בדיוק דיברנו. איך אתה בודק אם יש התנגדות למוצר? אחד מהדברים שאנחנו נדבר עליהם באחת ההרצאות בעתיד, תהיה, אתה חייב להגיע למצב שבו אתה בנית את כל מנוע השיווק והמחירות לפני שהתחלת עם המוצר. זאת אומרת, בסוף אתה רוצה לוודא שיש אנשים שמוכנים לחתום על עסקה. כי במעבר בין, תגיד לי, זה משהו שיפתור לך בעיה? כולם מנומסים. במיוחד אם אתה מדבר עם אמריקאים? Yeah, sure. It's really interesting what you're doing. How often did you hear it's really interesting? really interesting. אתה יודע שכשאומרים לך את זה, זה לא מעניין אותם. בדיוק. It's really interesting means I have a meeting in about 2 minutes. Can you please get out of here? That's really interesting, okay? אז צריך להבין את האינטונציה של מה זה interesting, אוקיי? תלוי באיזה תרבות. נכון, אבל במרבית המקרים אנשים הם מנומסים, באמת, רוצים לעזור לך, הם מבינים שאתה רוצה שתגיד להם שזו בעיה, והם אומרים לך כן, זו בעיה. לפעמים אפילו הם צודקים, הם אומרים שזו בעיה וגם יש להם את הבעיה. אבל אז אתה מתחיל לבקש מהם, רגע, האם תהיה מוכן לשלם $10,000 על פתרון הבעיה? התשובה מיד הופכת להיות הרבה יותר עניינית. לא אומר שהיא שלילית, אבל היא עניינית, אוקיי? לא, רגע, אתה באמת תחסוך לי מספיק בשביל שזה יהיה שווה $10,000, אבל אתה מתחיל לדבר איתו יותר. ואז אתה אומר לו, רגע, מי יאשר הוצאה של $10,000? אז הוא אומר, לא, אני סך הכל מהנדס זוטר פה, זה גם לא הבוס שלי, זה כנראה ה-CTO יכול לאשר את זה, זה 4 רמות מעליי, אז אתה יכול לקשר אותי עם ה-CTO? אני לא יודע איך קוראים לו אפילו. הבנתם? אתם מדברים עם הבן אדם הלא נכון. חשוב מאוד לבדוק את כל הדברים הללו לפני שאתה משקיע איזה שהם מאמצים. להבין אם באמת אתה עובד על בעיה שיש כסף בצידה מצד הלקוח. Are there competitors? ואני לא אומר שזה טוב או רע. נכנסנו עם קארטסקן, היו מלא מתחרים. זום אינפו באותה תקופה לא היו מתחרים, אחרי זה נכנס לינקדאין, התחרנו בלינקדאין לכל אורך התקופה. היה מתחרה מאוד מאוד גדול שלנו, היום יש עשרות מתחרים לזום אינפו, אוקיי? אבל בזמנו כבר ב-2005-2006 כבר התחרנו בלינקדאין. אם אין מתחרים, אתה כנראה במדבר. זו דעתי תמיד. אם אין אף מתחרה שאתה יכול להצביע ולהגיד, הוא מתחרה, זה אומר אין שוק. לא כי כולם מטומטמים ולא חשבו על הרעיון שלך.
אם הרעיון שלך שווה משהו, יש עוד 10 אנשים, אם לא 100 אנשים שחשבו עליו. אם אף אחד לא חשב עליו, אתה לא במקום הנכון. תזכרו את זה, מתחרה זה דבר טוב, לא דבר רע. זה ולידציה שכנראה יש שוק. אוקיי? זו דעתי. והדבר האחרון שנדבר עליו הרבה מאוד, האם יש לכם איזשהו דרך איך אתם הולכים להגיע לאותם לקוחות פוטנציאליים? אנחנו נשלח את כל השאלות, אל תדאגו, אתם לא צריכים לצלם. זה יהיה חלק משיעורי הבית, תקבלו את כל השאלות האלה, פלוס כמה. והאם אתה, ואנחנו נסביר את זה בהמשך, אל תדאגו כרגע, מה זה ברנד ו-growth engine? ודיברתי הרבה על יבשות ועל כל מיני דברים. יש יבשת אחת מאוד מאוד קשה. Your minds and hearts. בסוף, בעולם כלכלי, צריכים לשכנע אנשים להכניס את היד לכיס ולהעביר כסף לרשותי. אתה מוכן בבקשה לתת לי 100 שקל? לא? תראו, הניסיון הראשון, פקקתני. כבר לא עבד. Okay? כמה כסף אתם משלמים על הקורס הזה? בדיוק, הבנתם, אוקיי? אם יש בעיה קשה, זה לשכנע אנשים זרים או בני משפחה לתת לך כסף. משום מה, הם לא רוצים לעשות את זה. לא יודע למה, את זה לא פתרתי, אבל זו בעיה מספר 1. אבל היא בעיה יותר חריפה ממה שאתם חושבים. כי בניגוד למה שתיארנו קודם, זה יבשת שלא גדלה. It's finite and it's limited. אתה לא יכול לייצר עוד אנשים. טכנולוגיה אתה יכול לבנות עולמות חדשים. אתה לא יכול לבנות לקוחות חדשים. זה מה יש. זה מה יש. זאת אומרת, כולנו נלחמים על אותם אנשים. רק בשביל להסביר את זה, אז יש את השורות הבאות. כמה כסף אנחנו מוציאים על פרסום? פרסום זה המלחמה על ה-minds and hearts של אנשים. Okay? רוב הכסף של גוגל מגיע מזה, 98% מהכסף של מטה, פייסבוק, מגיע מזה. זוהי המלחמה הקשה ביותר שאתם הולכים לעבור. Minds and hearts of people. Okay? ואנחנו נבלה 2 הרצאות, הרצאה הבאה והבאה אחריה, על איך עושים ברנדינג ואיך אתה מבצע את תהליך המחירות. למה? לכאורה אני מדבר איתכם כל הזמן טכנולוגיה, זה לא רלוונטי בכלל. הבעיה הגדולה ביותר שיש לכולנו היא הבעיה הזו. ואני רוצה להגיד עוד, בעצם אנחנו מתקרבים ממש לסוף, מאוד מאוד חשוב. אני רואה את זה, הרבה אנשים מדברים, וואו, עם AI כל כך קל להקים חברה, זה כלום, אני יושב מול בייס 44, יום ויש לי את האפליקציה. אז זה נהדר, אני הולך להקים חברה, כי תראה, גמרתי את המוצר, יש לי הכל, גמרנו. מה שהוא שוכח זה שיש עוד 60 איש, שבדיוק באותם 24 שעות פיתחו בדיוק את אותה אפליקציה, אוקיי? זאת אומרת, עכשיו הלקוח הפוטנציאלי אומר, אם אני שומע עוד פעם את הרעיון הזה, אני יורה בך, מספיק כבר, די. כמות הרעש הולכת ועולה, לא הולכת ויורדת. כשדברים נהיים פשוטים ונגישים, כמות הרעש עולה, לא יורדת. זאת אומרת, זה שאתה הופך את העולם קל יותר לכולם, זה אומר שיותר אנשים מתחרים בך. זה מה שזה אומר. ולכן השאלה, איך אני מגיע לשוק הופכת להיות השאלה היחידה כמעט שחשוב לחשוב עליה. כי כל השאר פתיר וקל. כן. עוד נקודה לגבי זה, גם אתה משתמש באפליקציה מבייס 44 או משהו כזה, קשה לעשות סקייל עם זה, כי לא אפליקציה מספיק איכותית, כאילו הקוד שנכתב מאחור הוא לא מספיק טוב. אז עוד נקודה. אני לא מוטרד, אז בעוד 2 הוא יהיה מספיק טוב, אבל זה בכלל לא הנקודה. הנקודה היא שיש לך שוק מאוד מוגבל ומופצץ ללא הרף ברעש, וזה לא ישנה כלום כמה עבודה יש לעשות את הדברים. טוב, בואו נעבור לשיעורי הבית, ואז אני אמשיך לענות על שאלות, אני מבטיח. אנחנו נשלח לכם את השאלות, אל תדאגו, תקבלו אותם, ואנחנו מבקשים מכולם
לנסות לענות על השאלות הללו עבור המיזם שלכם. ולעשות את זה בתום לב וביושר, זה בשבילכם, זה לא בשבילי. תשתמשו באינטרנט, תדברו עם אנשים, אוקיי? ותכתבו את התשובות כמובן, אנחנו נסתכל עליהן, אבל תעשו את זה בשבילכם, באמת בכנות. אלה שאלות המפתח שתצטרכו לענות עליהן בין אם אתם רוצים ובין אם אתם לא רוצים. לא תצליחו לבנות חברה בלי שהשאלות הללו יש להן תשובה. אז תנצלו לפני שהשקעתם הרבה כסף לשבת ולחשוב האם אני מסוגל לענות על השאלות האלה, כמו למשל, האם אני בכלל מבין את התעשייה שאני הולך לפתור לה את הבעיה. שאלה ראשונה ששמנו שם. הומוורק 2 הוא אופציונלי, כי כבר האופציה הראשונה, הומוורק 1 זה כבר חתיכת פרויקט, אבל אם בא לכם, אז אני מציב פה עוד איזשהו אתגר סופר מעניין, לקחת את מה שתיארתי קודם, תיקחו את ה-AI, אוקיי? שיודע לקרוא מסמכים, יודע להבין שפות, ותעברו על איזשהו back office שאולי אתם מכירים, ותחשבו האם אתם יכולים לפתח מוצר דומה למה שריל פיתחו, אבל בתחום אחר. האם זה למלון, למסעדה. דרך אגב, נושא מסעדות, היו אצלי כמה יזמים שאמרו שמה שקורה בבק אופיס של מסעדה זה פשוט לא יאומן רמת הסיבוכיות שמה. אז זה מעניין. אני לא יודע אם יש להם כסף לשלם, אבל זה דברים מעניין. בתי מרקחת, distributors. תחשבו, בעיניי זה יכול להיות מקום מאוד מאוד מעניין לחשוב איך אתם משתמשים בטכנולוגיה בשביל לפתור בעיות. ושוב, אנחנו נשלח לכם את זה באימייל לכולם, כך שיהיה לכם את השאלות, ותעשו לי טובה ולעצמכם טובה. תנסו לענות על השאלות הללו. אוקיי? טוב, שאלות. אז תודה רבה, ונתראה בברנדינג. שאלה. כן.